שלום לכולם. היום אני רוצה, אחים יקרים ואהובים שלי, לדבר איתכם על נקודה שנתקלתי בה הרבה, נקודה שיכולה לשנות לנו את החיים, שקוראים לה לא יכול או לא רוצה. אני לא יכול. אני שומע את זה המון. אני אומר לו, תעשה כך וכך, אומר, אני לא יכול. אישה עכשיו, אבא שלה נפטר, אני אומר לה, עברה חצי שנה, יש לך ילדים, את צריכה לתפקד, אני לא יכולה. השאלה אם היא באמת לא יכולה או לא רוצה. אדם עכשיו רוצה לשמור את השבת. אומר לה, אני לא יכול. השאלה אם באמת הוא לא יכול או שהוא לא רוצה. אתה רוצה ללמוד משהו מעניין, את רוצה להתקבל לעבודה, אני לא יכול או לא רוצה. אדם צריך להביא פרנסה לביתו, אני לא יכול או לא רוצה. אז אני רוצה קודם כל לגוע בנקודה הקודמת לכך. למה הקדוש ברוך הוא משלם שכר לאדם? על מה מגיע לנו שכר? הרי אתם יודעים שכל מצווה שאנחנו עושים בעולם הזה, כל מעשה טוב, הקדוש ברוך הוא יש לו שכר גדול, אם זה בעולם הזה ואם זה בעולם הבא. אין פעולה הקטנה ביותר בעולם שאנחנו נעשה פה, שבורא עולם ישתבח ויתעלה שמו לעד, לא נותן עליה שכר. כולל, אני אומר את זה לציבור אנשים, לטפל בתינוק, לקום לתינוק, להכין בקבוק לתינוק, להחליף לתינוק, כל פעולה שאנחנו עושים בעולם הזה היא נחשבת כמצווה, שהיא נחשבת כמצווה, הקדוש ברוך הוא משלם לנו שכר. השכר הוא אינסופי, לכן אומרת הגמרא, שכר מצוות באי אלמא לקה. אין שכר בעולם הזה. מה שיש פה זה רק פירורים. מה זה פירורים? כי אם ניקח את כל העולם כולו, את כל הכסף שיש בעולם, את כל ההנאות שיש בעולם, את כל ה... יופי שיש בעולם, את כל הדברים המדהימים ביותר שיש בעולם, לא נוכל לתת שכר על מצווה אחת לבן אדם. לכן אמר הקדוש ברוך הוא, בעולם הזה אני לא משלם לכם שכר, בעולם הבא אני משלם לך שכר מלא. בעולם הזה יש שכר מסוים, יש מצוות שיש בהם שכר, למשל כבד את אביך ואת אמך, למען יאריכון ימיך, שילוח הקן גם כן, למען יאריכון ימיך. יש עוד מצוות, מעשר כספים, אדם שנותן מעשר כספים מובטחת לו השירות, זה לא השכר של המעשר כספים. אדם שמשלם מהמשכורת שלו עשירית לאברכים המלא תורה ולזיכוי הרבים, או 20%, כן? הוא מקבל על זה הבטחה של השירות בעולם הזה, אבל זה לא השכר של המצווה. נשאלת השאלה, אחים יקרים, למה מגיע לנו שכר? אני עכשיו יושב ועומד בפניכם. אני מקווה מאוד שאני עושה מצווה. המצווה הזו מגיע לי, כביכול, מהקדוש ברוך הוא שכר. הרי אם תעשו חשבון רגע, הכוח שעכשיו עומד בי, הנשמה שמרימה את הגוף שעומד בפניכם, מדבר בפניכם, בורא עולם נותן לי את הכוח. אין לי צל של ספק בזה. הקדוש ברוך הוא מחיה אותי כרגע לדבר בפניכם. השכל שעומד ומוציא את המילים האלה לפניכם, זה רק הקדוש ברוך הוא. אני יודע את זה בוודאות גמורה, כי השכל שלי בוגד בי הרבה פעמים, וכשהקדוש ברוך הוא מחליט, אני מצליח לדבר ולהוציא דברים, אני מקווה טובים. העיניים שאני רואה אתכם, אני מתקשר איתכם. כל המהלך הזה, בורא עולם נותן לי חיים, נותן לי כוח ונותן לי שכל. למה מגיע לי שכר? כשאני מניח תפילין בבוקר, קמתי בבוקר, את התפילין שקניתי בכך וכך שקלים, בורא עולם משתבח והתעלה שלמו, ברחמיו המרובים נתן לי כסף. נתן לי כסף ברחמיו המרובים. אני רק אספר לכם מה שעלה לי עכשיו במחשבה. דיבר איתי רופא לפני שבוע וסיפר לי שהוא בחובות עצומים. חובות עצומים, למעלה ממיליון וחצי שקל. ואני שואל את עצמי, אני בתור ילד תמיד גדלתי, רופא, דוקטור, זה מסודר. יש לו כסף. מקבל 20, 30, 40 אלף שקל לחודש. כנראה שהבן אדם מסודר, איך יכול להיות ש... לא אמרתי לו את זה, אבל לעצמי חשבתי. ואז הבנתי כמה חכם היה שלמה המלך שאמר, לא לחכמים עליכם. אם אנחנו חושבים שבגלל שאתה עושה כך וכך יש לך כסף, אתה טועה, בורא עולם החליט לתת לך את הכסף. אז התפילין שאני קניתי, הם לא שלי בכלל. בורא עולם נתן לי תפילין. הוא נתן לי את הכוח לקום וללכת לבית הכנסת, אני אגלה לכם סוד. היו ימים שלא היה לי כוח לקום ללכת לבית הכנסת, בקושי הצלחתי לקום מהמיטה. ולהגיע עד לחדר שלי כדי להניח את התפילין, אז את הכוח שהיה לי היום בבוקר לקום ולגשת לבית הכנסת, להניח תפילין ולהתפלל, זו מתנה מעת השם יתברך. למה מגיע לי שכר? בוודאי ובוודאי השאלה נהיית יותר חזקה בצדקה. הרי אם אנחנו יודעים שפרנסה מעת השם יתברך,
למה מגיע לי שכר על הצדקה? כי את הכסף הזה שנכנס לי לכיס והוצאתי לצדקה, קיבלתי אותו מתנה מהקדוש ברוך הוא. למה מגיע לי על זה שכר? וכן על זה הדרך, אדם שמתחתן עם אישה ויש לו ילדים. נולד לו ילד, נולד לו בן ובת, הוא מקיים בזה מצווה אדירה ונפלאה, פרו ורבו מילות הארץ. ואני אומר, ריבונו של עולם, ילד זו הרי מתנה, ואני יודע שזו מתנה, כי חיכיתי הרבה שנים לילדים. זה לא משהו שאתה יכול לשלוט בו בכלל. זה לא קשור אליך. קיבלת ילד, קיבלת מתנת חינם מעת השם יתברך. למה מגיע לי שכר? על מה מגיע לנו שכר בכל העולם הנפלא והמדהים הזה? מזוזה, קיבלתי כסף מהקדוש ברוך הוא לקנות מזוזה. הרי אם לא היה לי כסף לקנות בית, לא הייתי מקיים מצוות מזוזה. אז קיבלתי בית מעת השם יתברך, וברוך השם קיבלתי גם כסף לקנות מזוזה, הנחתי מזוזה בפתחי. למה מגיע לי שכר? וכן על זה הדרך גם במצה, מצוות מצה, מצווה מעודרת, כולם אוכלים בהסיבה, מקיימים מצוות עשה. ואנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא ציווה עלינו לאכול מצה, ואנחנו שמחים במצווה, עשיית המצווה, אנחנו מקיימים את המצווה ושמחים. ריבונו של עולם, על מה מגיע לי שכר? התשובה היא מאוד פשוטה, וזו שאלה מאוד עמוקה בעניין של הבחירה החופשית שלנו. הבחירה החופשית שלנו. מתי אני מחליט? מתי הקדוש ברוך הוא מחליט? אם אתה אומר שפרנסה משמיים, אז זאת אומרת, אני הולך לעבודה והוא מחליט לתת לי כסף. האם לתת צדקה זו החלטה שלי נטו? האם במחשבה הזו הקדוש ברוך הוא לא מתערב? אני באתי עכשיו לשיעור. זו הייתה החלטה שלי או של הקדוש ברוך הוא? מי החליט? אני באתי? או שבורא עולם שם לי, שתה לי במוח מחשבה, לך תיתן שיעור. התשובה היא מאוד פשוטה. זה כתוב מפורש בתורה, ואתה ישראל מהשם אלוהיך שואל ממך, כי אם ליראה אותו. מה זה ליראה אותו? בריאות לא בידיים שלך. תזכרו איזה תמיד. בריאות בידיים של השם יתברך. אתה מצווה לשמור על הגוף שלך. אתה מצווה לא לעשות שטויות, אתה מצווה לעשות התעמלות. אתה מצווה לעשות התעמלות, כן? אדם שהוא גודל ומרגיש שהוא לא בריא, צריך לעשות התעמלות. צריך לאכול בריא. צריך לשמור על הגוף, לישון שעות שינה שמקובלות, כשהגוף שלך צריך וכו'. לאכול אוכל בריא כמה שאפשר. אבל אם תהיה בריא או לא תהיה בריא, זה בכלל לא בידיים שלך. זה בידיים של השם יתברך. אותו דבר ילדים, אותו דבר פרנסה, אותו דבר בריאות, אותו דבר חברים גם. חברים, שיש לך חברים, דודים, קרובים, כל הסובבים אותנו, כל הפמליה הזו שסובבת את החיים שלנו, זה ביד השם יתברך. מה הקדוש ברוך הוא מצפה ממך? מה אני, מה התפקיד שלי? אם הכל בידיים שלו, אז איפה הבחירה החופשית שלי? התשובה היא, ואתה ישראל מהשם אלוהיך שואל ממך, כי אם ליראה אותו. מה זה ליראה אותו? לעשות מצוות או חס ושלום עבירות. אם אני עכשיו, יש לי אפשרות לבוא לבית המדרש, ואני מחליט לבוא לבית המדרש, זו הייתה החלטה שלי, אם אתם, בוודאי גם שלכם, כי לכם יש יותר שכר ממני, כי אני עוד נותן, כביכול יש בזה מעט כבוד, אתם באתם לי לקבל כבוד, באתם רק לשמוע דברי תורה. באתם לשמוע דברי תורה? ההחלטה לבוא לשמוע דברי תורה הייתה שלכם בלבד. אבל פה עדיין קצת קשה. אותו דבר להניח תפילין. יש לי 3,000 שקל ביד. הבחירה לקנות תפילין או לא לקנות תפילין, זו הבחירה שלי. הבחירה אם ללכת לבית הכנסת או לא ללכת לבית הכנסת, היא הבחירה שלי. אבל עדיין השאלה בעינה עומדת. הבחירה הייתה שלי ללכת לבית הכנסת, אבל מי נתן לי כוח? אני רוצה עכשיו לבוא ולדבר, אחים יקרים שתבינו. זה מושג גדול בענווה גם. זה יקנה לכם לקניין גדול בענווה. אני משתדל מאוד לעבוד על זה, כי אני באמת יודע. אני עכשיו עומד ומדבר לפניכם, זה לא משנה כמה אני אכין שיעור. זה לא משנה בכלל. אם אני אפתח עשרות של ספרים, או לא עשרות של ספרים. אם אני יודע את החומר ישר והפוך, או לא יודע את החומר ישר והפוך. אני יכול לשבת מולכם, לדבר דברים שיכנסו לכם ללב וישפיעו עליכם, יסמכו אתכם. אני יכול לשבת פה, לדבר, ואף אחד לא ירצה לשמוע אותי בכלל. בכלל, אתם לא תרצו לשמוע אותי כלל. מי מחליט אם אתם תשמעו והדברים שלי יצאו בצורה יפה ונכונה שתיכנס לכם ללב? רק הקדוש ברוך הוא בלבד. זאת אומרת ככה. כשהגעתי לפה, הקדוש ברוך הוא נתן לי כוח להגיע לפה. כשאני יושב ומדבר לפניכם, הקדוש ברוך הוא נותן לי כוח לדבר לפניכם. מה אני עשיתי? מה אני עשיתי בכל המהלך הזה? דבר אחד. רציתי. רק רציתי. היה לי רצון, בורא עולם סיבב עולם שלם מסביב, כדי שהרצון הזה יצא לפועל. כי אתם מבינים, אחים יקרים, שאם לא היה לי כוח לקום מהמיטה, אני לא יכולתי להגיע לפה ולדבר.
אם לא היה לי חוכמה בינה ודעת עכשיו שהקדוש ברוך הוא מזרים לי ברגע זה אליכם, לא הייתי מדבר. אם לא היה לי אלף ואחד דברים סביבי, משפחה תומכת, כסף, בגדים, שאני יכול לשבת מולכם בבגדים נאותים, לא הייתי יכול לדבר. כל המערכת מסביב, בורא עולם דאג שאני אעמוד פה מולכם. השכר שאני אקבל ואתם תקבלו על זה שהגעתם לפה, זה רק על זה שרציתם להגיע לפה, כי את הכוח להגיע לפה לא שלכם. הרכב שהגעתם לפה, מתנה מאת השם יתברך. הבגדים שהגעתם, המשפחה שהגעתם, האוכל שאכלתם בארוחת ערב, שנתן לכם את האנרגיה לשבת פה ולהקשיב, זה לא שלכם, זו מתנה מאת השם יתברך. אז על מה תקבלו שכר אחים יקרים? על זה שרציתם לבוא לפה. הייתה לך מחשבה? היה לך רצון לקיים מצווה? רצון לעשות טוב? הלכת עם הרצון, בורא עולם שיתף פעולה עם הרצון שלך? בסופו של דבר, הגעת לפה עכשיו, ואתה יושב פה, ואתה תקבל שכר על מצווה, שכר אדיר ונורא. למה? כי רצית. על זה תקבל שכר. זאת אומרת, אחים יקרים, וזה בעצם מה השם אלוהיך שואל ממך, כי אם להיראה אותו. אנחנו, אחים יקרים, יכולים להשיג בחיים שלנו כל דבר שתרצו. כל דבר, אני מתכוון לכל דבר, במלוא מובן המילה. על זה אומרת הגמרא, אין דבר העומד בפני הרצון. מה הכוונה שלי? הרי השכר שלנו גם ככה הוא רק על הרצון. ההצלחה שלנו, חוסר ההצלחה שלנו, לא תלויה בנו. כמה פעמים רצית לקיים מצווה? נכנס אני לבית הכנסת בשעת התפילה, הכנסת את היד להוציא את השקל, או את השני שקלים, או את העשרה שקלים. אני נכנס, עשה סיבוב ויצא. לא קיימת את המצווה. רצית. זאת אומרת שהרצון שלי הוא לא מספיק. צריך שהקדוש ברוך הוא יסכים עם הרצון שלך. ישתף פעולה כדי שתגיע בסוף למסקנה של עשיית המצווה. עכשיו אני רוצה להגיע לנקודה, אחים יקרים. מה זה אני לא יכול? כשאתה אומר אני לא יכול, למשל, אישה אומרת, אני לא יכולה לסחוב את הלידה, לסחוב את הצירים. אני אתן לכם דוגמה, אולי דוגמה שנשים לא יסכימו איתי, אני רק אומר לכם, ככה דעתי. אישה ילדה תינוק אחד, היה לה קשה מאוד. הלידה הייתה קשה מאוד, סליחה, ההיריון היה קשה, הלידה הייתה קשה, וגידול הילד גם לא קשה, גם קשה. והיא מתקשרת ואומרת לי, הרב, אני לא יכולה. אני לא שופט חלילה. אני מעולם לא ילדתי, מעולם לא היה לי צירים, מעולם גם לא היה לי היריון. הקדוש ברוך הוא ברא אותי גבר, לכן אני לא יכול לשפוט את הצד השני. אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו. אבל המשפט אני לא יכולה, המשפט אני לא יכולה, הוא משפט שיסודו בכפירה. למה כפירה? מי נתן לך כוח להיריון הראשון? בורא עולם. מה את רצית? מה את עשית בכל העסק הזה של כל הילד הזה שבא לעולם? את סך הכל רצית. רצית? בורא עולם סידר. שיהיה ילד, שההיריון יעבור תקין, את כל המיליארדים, מיליארדים, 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 מיליארדים של ניסים שקרו עם הילד הזה, שהוא התפתח משועית קטנה, פחות משועית. אורז, גרגיר אורז, זה עובר קטן, כשהוא נוצר, פחות אפילו מאורז. מהעובר הקטן, מהאורז הקטן הזה, נוצר תינוק, 3-4 קילו, השתבח שמו לעד, אוכל, רואה, שותה, צועק ומבשל. זה לא את בכלל, גברת, זה רק בורא עולם. רק בורא עולם נתן לך את הילד. מה זה אני לא יכולה? למה את הילד הזה את הבאת לעולם? את עם הפומפה ניפחת לו את הזה, אם ראיתם פעם באולטרסאונד את הלב שהוא מתחיל לפעול, זה משהו מדהים. פתאום, תח, תח, מתחיל לעבוד לב בתוך הגרעין, האורז הקטן הזה, הלב מתחיל לפמפם. את עשית את זה? בורא עולם עשה את זה. אז אני שואל, אחים יקרים, ממש ככה, אחים יקרים, אתה רוצים לראות את הקדוש ברוך הוא, מי שואל אותך רוצה לראות את הקדוש ברוך הוא, תראה לו אולטרסאונד של תינוק שמתחיל לפמפם. אורז, אחים יקרים, אורז מתחיל להיות בום, בום, בום. אתה רואה את זה ואומר, בורא עולם, אתה גדול. כולנו היינו פעם אורז קטן. אורז קטן, שהתחיל תח, תח, תח. היום אנחנו עושים הרבה רעש, אבל היינו פעם אורז קטן. הוא שואל אותי, תראה לי שיש בורא לעולם. יאללה, תגיד לי, מאיפה באת בכלל? תסתכל מאיפה באת, אתה שואל אותי מאיפה יש בורא לעולם? בסדר. עכשיו, אחים יקרים, אני שואל אתכם. את כל מי שעכשיו שומע אותי מהצד של הגברים, כולם.
אתה יכול להיות תלמיד חכם יהודי יקר? התשובה היא יכול להיות כן ויכול להיות לא. מי שיענה לא, זה לא בגלל שהוא לא יכול, זה בגלל שהוא לא רוצה. הוא לא רוצה מספיק. אתה גם ככה לא תקווה. מה בורא עולם מבקש ממך? תרצה. המילים מתבלבלות לי בראש מרוב שזה כל כך ברור לי בלב. בורא עולם הוא ההצלחה. אתה התפקיד שלך תרצה. תפסיק להגיד אני לא יכול. אתה יכול הכל. אתה יכול הכל כי בורא עולם עושה הכל. והוא כל יכול. אתה יכול בפרנסה, אתה יכול להצליח בשלום בית. יש בן אדם אומר אני לא יכול לכבד את אשתי. אחים יקרים, הוא שקרן. אני אוכיח לכם את זה עכשיו. אני אוכיח לכם את זה. הוא שקרן לא במובן שהוא משקר. הוא לא אומר את האמת. למה הוא לא אומר את האמת? בן אדם בא אליי, עכשיו אני מוסר שיעור על מידת הכעס. אחים יקרים, כעס מחלה כל חלקה טובה בעם ישראל. מחלך כל חלקה טובה בכבישים, שלום בית, לצערנו הרב, כעס וכעס משני הצדדים, גבר ואישה. עם הילדים, עוד מעט אני אדבר נקודה מאוד חשובה בחינוך ילדים, שאני בסוף השיעור אני מקווה שאני אזכור כמה, מה זה אישיות של ילד, לא לפגוע באישיות של ילד. כל המערכת הזאת, אחים יקרים, אני מדבר על שיעור על כעס. ואחים יקרים, אני שואל אתכם שאלה. האם אתה מאמין שאתה יכול לבטל מלבך את מידת הכעס לגמרי? לגמרי. אתה יודע מה זה לגמרי? נותנים לך סתירה עכשיו, סליחה מכבודכם, טרח באמצע השיעור, excuse me. באמריקה, אתה יודע, אתה נתקע במישהו, אז אומר לך, excuse me. הלכתי עם איזה ישראלי. אז אומר, תגיד לי, למה הם אומרים excuse me? הוא בכלל לא הבין, כאילו. עכשיו, שישראלי אתה נכנס, הוא אומר, לא, מה, אתה לא אין לך עיניים, אתה לא רואה איפה אתה הולך. בכלל, לנהוג בזה, עכשיו הייתי היום עם איזה אמריקאי שבא לי פה לנהיגה בארץ, הוא אומר לי, מה זה, האור, מהירות הקול לפני מהירות האור, יותר מהירה ממהירות הקול. בארץ זה הפוך. לפני שנהיה אדום, יש כבר, ירוק כבר יש תפצוף, צע, סע, סע, סע כבר, חביבי. מהירות הקול לפני מהירות האור. בקיצור, כעס. ואני שואל, חבר'ה, אתם יכולים לעבוד על מידת הכעס? הרב, חבל לך על הזמן. יש אחד אומר, הרב, אתה יודע איזה עדה אני? אני לא אמרתי איזה עדה, אני רק אמרתי, הוא אמר איזה עדה. אומר לי, אתה יודע איזה עדה אני? וזהו, הוא פותר את עצמו, אומר, תשמע, עזוב, זה אצלנו בגנים, אני לא יכול. אני אשאל אתכם, אחים יקרים. קחנו מידת הכעס, מידה קשה. קשה מאוד לבאר אותה, מאוד. גם אני בוודאי, יש לי עדיין מידת הכעס. אני משתדל להיות רגוע, משתדל לא לכעוס, גם עם הילדים, גם עם המשפחה, גם בכבישים. הוא מעביר, מצפצפים לך מאחורה, בכבוד, תיסע, לא קרה כלום, הכל בסדר, אני אוהב אותך, סע לשלום. אם הייתי כל יום, אני ואתם, כולכם ביחד, יושבים 3 שעות, ולומדים רק על מידת הכעס. ואתה יודע מה? נסיף את זה 4 שעות. כולם יושבים ביחד, איך אנחנו מבטלים את מידת הכעס. רק על הכעס. כעס, כעס, כעס. היינו הולכים כל היום, לא לכעוס, לא לכעוס, לא לכעוס. יומיים היינו כועסים, שבוע היינו כועסים. עוד חודש, היית בא לפה, היית רואה צדיקים, תן לו סתירה. לך, מחילה, סליחה, אולי פגעתי בכבודך, לא נתתי לך לעבור. 4 שעות ביום, אם היינו לומדים כל יום על מידת הכעס, אין לי צל של ספק, ואתם ודאי תסכימו איתי, שכולנו היינו יותר טובים במידת הכעס. אז עכשיו שאתה אומר לי שאתה לא יכול לעבוד על מידת הכעס, זה לא בגלל שאתה באמת לא יכול. אתה לא משקיע מאמץ מספיק בדבר, זאת אומרת שאתה לא רוצה. זה לא שאתה לא יכול. בא לי בן אדם, אומר לי שיעורי תורה, אני אומר לו, תבוא לשיעור תורה. אומר לי, הרב, אני לא יכול, אין לי זמן. הייתי במצב רוח קצת קרבי, אמרתי לו, בוא תשמע צדיק שלי. לא אתה, לא אף אחד מעם ישראל. בן אדם שיש לו כימותרפיה עכשיו בתל השומר, במחלקה האונקולוגית. אמרו לו, תשמע, יש לו את המחלה, חס ושלום לא על אף אחד מעם ישראל, ואם אתה לא תבוא יום-יום, במשך שבועיים, לטיפול יום-יומי, חבל על הזמן, נגמר החיים, נגמרו החיים. הוא יגיע או לא יגיע? הוא יגיע לכימותרפיה? יהיה לו זמן להגיע לכימותרפיה? יש לכם, נראה לכם שהוא יגיד, אני עסוק, אני הולך לעבודה? למה? כי זה החיים שלו. עכשיו הוא רוצה. כשאתה מאוד רוצה, בוודאי שאתה יכול. והראיה, אם הייתי מחלק $1,000 לכל מי שבא לשיעור, הוא את אשתו מביא עם הילדים לשיעור, עם חמי ועם חמותו, ואם יש חתונה, הוא מביא את החתונה לשיעור, יש פה $1,000. יש פה $1,000. אז לא באת לשיעור, זה לא בגלל שלא יכולת, זה דרך אגב מה שיקרה בעולם האמת. שאלו אותך צדיק שלי, למה לא עשית את זה ואת זה? לא יכולתי, איפה, מה אני, ראית איפה אני, בקושי למדתי תורה, בוא נראה.
משחק כדורגל, השתבח שמו, 100 שקל כרטיס, פינית את כל העולם, אף אחד לא מדבר איתך, ואפילו אם זה היה בבית, אשתך אם רק מרימה קול באמצע המשחק, קפקף, ברצלונה, חייבים לראות, נכנס גול, לא נכנס גול, מסי עכשיו, מסי, עצרת העולם. וכשאומרים לך, תשמע, תעשה משהו אחר, פתאום אתה כבר לא מסוגל. מה ההבדל? זה חשוב לך, יהודי יקר, אתה רוצה את זה מאוד, אתה תשיג את זה בכל הכוח. תשיג את זה בכל הכוח, כשאתה רוצה משהו, אתה תשיג. כשאתה לא רוצה, אז אתה תגיד, אני לא יכול. אני אומר לכם את זה עכשיו, אני רוצה לעבור איתכם על פרטים בחיים שלנו. יש ליהודי כוח עצום. בן אדם בא אליי ואמר לי, קשה לי לשמור שבת. ואני מבין אותו. משפחה, שני ההורים פרופסורים. משפחה רחוקה לגמרי. הוא אומר, אתה פותח את המקרר, אתה מוצא שם שרימפסים. שרימפס סרטנים, חזירים. במקרר. והוא אומר לי, הרב, איך אתה מצפה ממני שאני אשמור שבת? יהודי יקר, הוא רוצה להתקרב. אמרתי לו, יהודי מתוק שלי, אין לא יכול, יש לא רוצה. כנס לחדר, תלך לחברים. אם עכשיו היו אומרים לך עכשיו על כל שזה חס ושלום מחלות שם בחדר, אתה היית בורח. ותראו זה פלא. כמובן שהערכתי איתו בזה, אמרתי לו, תשמע יהודי יקר. כל דבר אתה יכול, השאלה כמה זה חשוב לך. אני עוד מעט אגע בנקודות הכי יקרים. שלום בית, שלום בית, שלום בית. איי, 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 איי. בן אדם אומר לי, אני לא יכול בשלום בית. לא יכול שלום בית. אני אומר לו, למה? למה אתה לא מכבה את אשתך? למה אתה לא מכבה את אשתך? הוא אומר, היא מעצבנת אותי. אני שואל אתכם, אחים יקרים, אם בן אדם היה מעצבן אותך, אבל על כל פעם שאתה לא מתעצבן, הוא שם לך $1,000 על השולחן. אתה אומר לו, תצעק נשמה, עוד $1,000, עוד עד שאני קונה דירה, אל תפסיק לצעוק. $1,000 כל פעם. אז למה שאשתך צועקת אתה לא מסוגל? כי אתה לא רואה בעיניים את $1,000, אבל אני אומר לכם, אחים יקרים, שיהיה לכם ברור ללא צל של ספק, שמי שצועק בבית שלו, מי שמשליט טרור בבית שלו, אותו דבר לגבי אישה. מי שלא משקיע בשלום בית שלו, בשכינה ששורה בבית שלו, מפסיד לא $1,000, מפסיד הרבה הרבה יותר. כל השכינה, בורא עולם נמצא אצלך בבית, שכינה בבית כשזוג ביחד. אתה לא יכול לוותר או לא רוצה לוותר. את לא יכולה לנסות להוריד את הווליום בצעקות, או שאת לא רוצה להוריד את הווליום. אל תגידי לא יכולה, תגידי לא רוצה. כי אם באמת היית מבינה שחס ושלום הבריאות של הילד שלך תלויה בזה, וזה מה שקורה, אישה עכשיו הילד חולה, אומרים, תקבלי על עצמך, תקבל על הכל. למה? כי הבריאות תלויה בזה. למה בריאות הגוף חשובה לנו ואנחנו מוכנים לעשות הכל לבריאות של הגוף של הילד שלנו ולבריאות הנפש של הילד שלנו, שצעקה, צעקה על ילד במקרים מסוימים יכולה להרוס לו את הנפש. ואחים יקרים, אני אומר לכם את זה מדעית, אני לא מדען, אמר לי את זה רופא, שהיום הדור שלנו, מחלת העשור זה חרדות ודיכאונות בגלל היחס של ההורים לילדים. אז אני שואל, אחים יקרים, הצעקות בבית אפשר להוריד או אי אפשר להוריד? בוודאי שאפשר להוריד. השאלה אם אנחנו רוצים להוריד. אם זה חשוב בעינינו או לא חשוב בעינינו. אם חשובה בעינינו מצווה, אין מצב בעולם שמישהו יעצר אותך מלקיים את המצווה. כשאימא שלי נפטרה, עליה השלום. ואני אומר לכם את זה באמת, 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 באמת. לא עשיתי כלום בחיים שלי. מתנת חינם מהרגע שנולדתי עד הרגע הזה. מתנת חינם במלוא מובן המילה. רק דבר אחד אני רציתי. עד היום אני רוצה. אני מתפלל לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, כמו תינוק. אני רוצה. מה שרציתי, בורא עולם נתן לי. במיוחד ברוחניות, גם בגשמיות. אמא שלי עליה שלום נפטרה, ואמרתי, אני חייב לקנות, לעשות לספר תורה. היה לי כל הזמן רצון. כסף לא היה לי. כסף לא היה לי. ספר תורה מהודר, עלה לי 107,000 שקל. אחים יקרים, אחרי 3 שנים, ביום הפטירה שלה היה ספר תורה. תגידו לי איך? לא יודע. רציתי, התפללתי, התחננתי, וזה גמרא מפורשת, אחים יקרים. תדעו לכם, כל מילה בגמרא, מה שכתוב למטה, כתוב למעלה. בדרך שרוצה אדם ללך, מוליכים אותו. אם את רוצה להיות טובה, אם את רוצה להיות צדיקה,
אם את רוצה להיות צנועה, אם את רוצה להיות אמא טובה, אם את רוצה להיות אשת חיל עטרת ראש בעלה, את יכולה, השאלה אם את רוצה. תרצי? תגיעי. לא תרצי? אף אחד אחר בעולם לא יכול לעזור. כי בדרך שאדם רוצה ללך, אני אומר את זה על אמונה וביטחון, אחים יקרים, על שמחה, אם הייתם יודעים שאתם מחיוך אחד על השפתיים שלכם, מה אתם עושים לבורא עולם כשאתם מחייכים, איזה נחת רוח אתם עושים לקדוש ברוך הוא, לא הייתם מפסיקים לחייך כל היום. כשאתה, יהודה, מחייך אליי ועושה לי שמח, כשאני מחייך אליכם ועושה לכם שמח, בורא עולם שמח. אם הייתם יודעים מה זה עושה לקדוש ברוך הוא, לא הייתם מפסיקים לחייך. אבל זה קשה לחייך כל היום, כי יש אנשים מעצבנים. נכון? נכון, יש אנשים מעצבנים. תלוי כמה אתה רוצה לחייך כל היום, כמה אתה רוצה לחייך לילדים שלך שאתה נכנס הביתה, בניי אהוביי. אתם יודעים, אני חייב לספר לכם את זה. קראתי מאמר של פסיכיאטר, פסיכיאטר די מפורסם פה בארץ, מאוד עניין אותי העניין של חינוך הילדים. הוא אומר לי, תדע, הוא כותב שם ככה, תקשיבו טוב, חינוך ילדים, משהו מדהים. אני קצת, אבל זה גם כן תלוי ברצון. למה יש היום חרדות? למה יש פחדים? למה אנשים לא רגועים, לא שלוות נפש, שמחים? חרדות ודיכאון זה שני מושגים שבדרך כלל קורים ביחד. שמאבד את המצב רוח, אדם לא שמח, אתה רואה שהוא כבוי, אין לו אנרגיות. לא שמחים, לצערנו, הרבה, הרבה מהקל. אומר ככה, ילד, כשמרגיש שאבא לא אוהב אותו, אבא לא אוהב אותו, באיזושהי סיבה, שבר כוס, עשה זה, לא עשה שיעורי בית, הרביץ לאח שלו הקטן, מראה לו פנים זועפות, הילד בעולם השברירי שלו, והקטן הזה, אומר לעצמו, הילד לא אוהב אותי עכשיו. סליחה, אבא לא אוהב אותי. או אמא לא אוהבת אותי. אמא לא אוהבת אותי. אם אבא לא אוהב אותי ואמא לא אוהבת אותי, אין לי אף הגנה בעולם. אני לבד בעולם. אין לי מי שישמור עליי. כך אומר ילד קטן, שברירי, שאין לו יכולת להגן על עצמו, אין לו יכולת לפרנס את עצמו. אומר אותו פסיכיאטר, הילד הזה עכשיו, כשאימא עשתה לו פרצוף חמוץ, מאבד את הקרקע היחידה שיש לו בעולם, שזו אימא שהיא תגן עליו, זאת אומרת, עכשיו אימא לא תגן עליי. הוא לא מבין שזה כעס רגעי, אימא עוד מעט תירגע, היא תחבק אותך, היא אוהבת אותך. הילד מפרש את הכעס, את הצעקה, את ה... את ה, את ה, את המכה, שזה בסדר, לפעמים זה בסדר, אבל המכה בזעף, בפנים זועפות, בפנים שנראות שונאות, הילד מפרש, אמא לא אוהבת אותי. ילד כזה מאבד את הביטחון העצמי שיש מישהו ששומר עליו, והוא יכול לקחת את זה למקומות נוראיים, שבלילה, כשיהיה חושך, ומישהו ייכנס מהחלון, אמא לא תבוא להגן עליי. וזה מה שקורה היום אצלנו. והוא כותב שמה שליהודי שומר תורה ומצוות הרבה יותר קל. למה הרבה יותר קל? כי אתה יודע שיש מישהו בעולם שתמיד יאהב אותך. וגם כשעשית מעשה רע, לעולם אל תחשוב שמגיע לך עונש, כי זה מחשבה שהיצר רע מחדיר הרבה פעמים לאנשים. למה בן אדם מפחד שיקרה לו משהו רע? תשאל אותו עכשיו, אם תכנס לתת מודע שלו, למה אתה חושב שמגיע לך משהו רע? הוא יגיד לך, עשיתי עבירות. עשיתי מעשים רעים, מגיע לי עונש. אחים יקרים, לא מגיע לכם עונש. בורא עולם לא רוצה חס ושלום עונשים בעולם כלל. הוא רוצה דבר אחד. בקש סליחה, אתה נקי. בקש סליחה, זה הכל. פגעת, תבקש סליחה. צעקת על אשתך, אל תלך לחדר, תגיד עכשיו מגיע לי עונש. תרוץ מהר לאשתך, תגיד לה, אשתי היקרה, מבקש את סליחתך, טעיתי, סליחה. בורא עולם לא רוצה עונשים, גם הוא לא רוצה חס ושלום. אנחנו לצערנו הרב, זה מה שקרה שהיינו ילדים, תעשה ככה תקבל עונש. אז אנחנו מפרשים כל הזמן עונשים. זה היה החלק הפסיכולוגי של השיעור. אחים יקרים, אמא, לפני שאת צועקת על הילד, לפני שאת מראה לו, תגידי לו, אני אוהבת אותך, אני איתך לעולם, אני לא אעזוב אותך לעולם. עכשיו עשית מעשה רע אבל. תקבל עונש, אבל אני אוהבת אותך. אני אוהב אותך בני היקר. אתה לא תלך לטיול, כי כך וכך עשית. אבל אני אוהב אותך ואני אעמוד מאחריך תמיד. הילד צריך את המגן שלו. תמיד תהיו מאחרי הילדים שלכם, אחים יקרים.
כי הילד הוא קטן, תחשבו, ילד בגובה מטר עומדת מולו אמא, אמא. גובה מטר 60, מטר 70, והשתבח שמו לעד, עם קול, כמו שאמרתי, בלתי נגמר. באמת בלתי נגמר, זה מדהים, זה פשוט מדהים. זה יכול יום אחרי יום אותו ווליום, ולפעמים זה עולה ואתה אומר, מה, זה לא נגמר? אולי צרידות, משהו, כלום, ממשיך וממשיך. ותראו לכם שאתם עומדים ככה, עומד מולכם אדם ענק, גדול, אנחנו נגיד מטר 70, תראו לכם שעומד מולך 2.50, 2.60. בסדר גודל כזה, ומרים עליך צעקות. אני אומר לכם, אני הייתי רץ לפסיכיאלוג, תשמע, אני מפחד. אני מפחד, גם הילד ככה. גם הילד ככה. מה את אומרת? אני לא אמא טובה, את אמא מצוינת. תרצי להיות אמא טובה? תהיי אמא טובה. תלוי בך. תלוי כמה את רוצה. יש בן אדם שאומר, נולד לי ילד, אני אתן לכם דוגמה לרצון. אני לא יודע בחינוך ילדים, אני לא יכול לחנך ילדים. יש בני אדם, נולד לו ילד, הוא הולך מיד ללמוד מה זה לחנך ילד. איך בנו ילד, איך אני צריך לטפל בילד. זה בן אדם שרוצה לחנך את הילד שלו, והוא יצליח לחנך את הילד שלו. ותגידו לכם, אחים יקרים, יש אנשים שגדלו להם ילדים מדהימים, פשוט מושלמים. והאבא הוא לא גאון גדול, אבל הוא רצה. הוא היה רואה את הרב מרחוק, סיפר לי איזה יהודי יקר, שיש לו בנים תלמידי חכמים. אבא שלו יהודי פשוט. אבל הוא אומר שהיינו הולכים ברחוב. היה הרב עומד בצד השני של הכביש. הוא היה לוקח את הילד שלו, רץ לרב, הוא אומר, הרב, מנשק לו את היד. הוא אומר לו, כבוד הרב, למה רצת כל כך? הרב, הבן שלי, אני רוצה שידע מה זה רב, מה זה כבוד של רב. הוא לא גאון גדול, הוא לא למד כל הספרים של חינוך ילדים, אבל הוא רצה. בורא עולם סידר לו מערכה שלמה שהילדים שלו יצאו מוגנים, כי הוא מאוד רצה. יהודי יקר, אתה רוצה להגיע לדרגה של שלווה ושמחה? אתה רוצה להגיע לדרגה של אמונה בהשם יתברך? לעולם אל תגיד זה קשה, וזה מה שכולם אומרים לי. ביטחון בהשם זה קשה. בוודאי שזה קשה. זה הדרגה הגבוהה ביותר, כך אומר חובת הלבבות, כך אומר רב חיים ויטל. הדרגה הגבוהה ביותר. ואני בחסדך בטחתי, אתה רק בורא עולם מול העיניים, לא רואה בני אדם, לא רואה כלום, לא דואג לפרנסה, לא דואג לכלום. רק הקדוש ברוך הוא מול העיניים שלך. בוודאי שזה קשה. אבל אתה יכול או לא יכול? בוודאי שאתה יכול. השאלה כמה אתה תרצה. אני לומד כבר 17.5 שנים, כל בוקר, ותאמינו לי, זה קשה ללמוד פרק אחד בחובת הלבבות, שזה שער הביטחון, 17 שנה, 17 שנה, יום אחרי יום, יום אחרי יום, יום אחרי יום. חס ושלום, זה לא ממני, את הכוח בורא עולם נותן לי. אני רוצה אבל. אני נודניק על הקדוש ברוך, אומר לכם את האמת. בדברים מסוימים, יש דברים שלא הצלחתי, אני לא מספיק רוצה כנראה. לא מספיק רוצה. אבל באמת אתה רוצה, בורא עולם יגביר אותך, ייתן לך את המעוף, ייתן לך את הכוח להצליח. מה אני אומר לכם, אחים יקרים? כל מה שתרצו. אני אומר לכם כל, כי זה לא בידיים שלכם בכלל, זה גם לא בידיים שלי. זה בידיים של הקדוש ברוך הוא. בן אדם רוצה להתחזק. אישה רוצה להתחזק בצניעות. אני רואה אותה, זה קשה לה. אמא שלה, לא. אבא שלה, לא. חברות שלה, לא. אבל אני אומר לכם, אחים יקרים, יש לי לפעמים דמעות בעיניים. באה לי בחורה בת 13-14 מבית לא דתי בכלל. חצאית ארוכה, בגדים ארוכים, אבא לא דתי, אמא לא דתייה, בבית ספר לא דתי, והיא הולכת עם חצאית והיא אומרת לי מה אני עושה עם אמא שלי, היא באה לי בבעיה מצד כיבוד אבאם, שאמא שלה אומרת לה אל תלבשי את החצאיות האלה. ילדה בת 13-14 בבית ספר חילוני, היא פשוט רוצה אחים יקרים, זה הכל. אני נדאם מהכוח הזה, אז אני אומר לעצמי, אני לא מגיע לקרסוליים של הילדה הזאת. בגיל כזה, בגיל 13-14, לחזור לאבא שבשמיים, מהלך נגד כל העולם. כולם צוחקים עליה. הילדה הזו קודש להשם. קודש להשם, אני אומר לכם את זה, לא יודע איך להביע את זה במילים. איזה קודש, איזה טוהר, עוזבת את כל לבלי העולם הזה, ובאה לאבא שבשמיים ואומרת לו, ריבונו של עולם, לא מעניין אותי כלום, תצחקו עליי. אתם יודעים מה זה ילדה שצוחקים עליה בבית ספר? תצחקו עליי, אני הולכת עם השם. מה ההבדל בינה לבינינו? היא רוצה הילדה הזאת. והשם עוזר לה. את רוצה? השמיים הם הגבול. מה שתרצי בחיים שלך. אני אומר את זה גם לגבי מידות, אחים יקרים. את הפרנסה, קשיים בפרנסה, קשיים בפרנסה, קשיים בפרנסה. בא לך בן אדם, בוכה לך חצי שעה במשרד, אני אומר לו, מה עם השלום בית שלך? אומר לי, על הפנים. אני אומר לו, תקן, אומר לי, אני לא יכול. הוא יישאר ככה, כי אם הוא טוען שהוא לא יכול, אם אתה חושב שאתה לא יכול, לעולם לא תוכל לתקן.
אחים יקרים, בואו ניקח את החיים שלנו ונפרק אותם. אדם שרוצה לקום מוקדם בבוקר, מישהו פעם לא קם בזמן לטיול? לא היינו ישנים בלילה. טיול שנתי? מה זה? אתה שם 17 משעונים מעוררים. כל החברים באזור, אוי ואבו אם אתה לא מאיר אותי. עכשיו האמת היא שגם לא צריך להעיר אותך. טיול, מוריד את השמיכה וקופץ מיד. למה כשזה תפילת שחרית, אתה לא מרים את השמיכה וקופץ מיד? אמת, נכון? כי לא בא לי. צריך להתאפר עוד, להסתובב עוד קצת על המיטה. למה כשזה שיעור תורה, אם הייתי לוקח לכם עכשיו טיסה, כולם עושים טיסה עכשיו, אני יודע, לאיזה מקום יפה, צנוע כמובן, צנוע, יפה, השתבח שמו לעד, אז כולם היו באים, מגיעים בזמן, למה לשיעור מאחרים? כי זה לא מספיק חשוב בעינינו. אתה רוצה לקום בבוקר מוקדם? אל תגיד אני לא יכול. תגיד אני לא מספיק רוצה. אתה יודע מתי תתחיל לקום מוקדם? כשבאמת תרצה. כשתחליט, אני קם מוקדם. אני מנצל את החיים שלי, אני לא מבזבז אותם בשינה מיותרת. לישון מה שצריך לישון, תישן. לא לקצר בשעות שינה. גוף צריך 7 שעות, תישן 7 שעות. 8 שעות, 8 שעות. תישן, תהיה בריא לעבודת השם יתברך. נגמר, קום. אותו דבר בחינוך ילדים. אני אומר לבן אדם, תשב עם הילדים שלך. יש לך בלי עין הרע 5 ילדים, 5 בנים. 5 דקות שב עם... אומר, אני לא יכול. יש לי רטלים, יש לי עצבים. ככה הוא אומר לי, באמת. אומר, כולם, האמת שהילדים שלו גם עם רטלין. יצאו כמו אבא, זה בסדר גמור, אני לא מזלזל ברטלין. אלו עם הרטלין יכולים לצאת יותר טובים מכולם. יש לו, ברוך השם, מרץ. מרץ, מה יש? ברוך השם, משתולל. טוב מאוד. אני אומר, למה אתה לא שווה עם הילדים שלך? אומר, יש לי עצבים. אתה יודע במה עובד? ביהלומים. כשהוא בודק יהלום, אוי, הוא יושב על היהלום. הוא בודק את היהלום מכל צד. כשהוא יושב במסע ומתן, על $5, הוא יושב לו 5 שעות על הוריד, כשיוריד לו $5 מהמחיר של היהלום, יש לו את כל הסבלנות שבעולם. כשיש לו עסקה שהוא יכול לעשות חבילה, הוא נהיה הבן אדם הסבלני ביותר עלי אדמות. כשזה מגיע לבן שלו, שהוא קצת יותר מיהלום, שמה הוא לא משקיע, אחים יקרים. אז תוציאו לכם מהלקסיקון, אני לא יכול. והבן אדם הזה הוא פשוט, אני אגיד לכם, מסכן, הוא מסכן גדול. אתם יודעים למה הוא מסכן גדול? שהשכל שלו נמצא ביהלומים המזויפים. ולא נמצא ביהלומים האמיתיים אצלו בבית. כי הילדים שלכם בבית שמחכים לכם, הם היהלומים האמיתיים. אשתך שמחכה לך בבית, זה היהלום האמיתי. התורה שאתה לומד, זה היהלום האמיתי. אתה תגיד, אני לא יכול ללמוד, תגיד, אני לא רוצה. אתה תרצה, אתה תצליח ללמוד, אתה תצליח להיות תלמיד חכם, אתה תצליח להיות שמור את השבת כהלכתה, אתה תצליח להיות בצניעות, אתה תצליח להיות אמא רגועה, אם רק תרצי ותביני את החשיבות של אמא רגועה. אחים יקרים, ילד מסתכל על האבא ואמא שלו ומקליט אותם. הוא רואה את אבא רגוע, איך הוא מגיב לאמא, כשאמא עושה איזה משהו, איזה פעולה, מרימה את הכל. איך אבא מגיב? שלווה, ילד לומד, מגיבים בשלווה. צועק, מתפרץ, עושה תנועות חדות, מגיבים בתנועות חדות. הוא מקליט את הילד שלך. אם אנחנו נבין כמה אנחנו משפיעים על עתיד של ילד שנמצא אצלך בבית, אנחנו נשנה את ההתנהגות כי זה יהיה חשוב לנו. אותו דבר גם בפרנסה. אם אתה תבין שכשאתה עכשיו הולך לעבוד, אתה לא תלוי בך, אין לו יכול, יש לא רוצה, תלך ותעשה, כמו שהסברתי בשיעור הקודם, יד חרוצים מתעשיר, תקום, תתחיל לעשות דברים, הקדוש ברוך הוא ייתן לך כבר את ההצלחה. כי הקדוש ברוך הוא שונא עצלנים. עצלן אחד שאומר, אני לא הולך לעבודה, אני בוטח בקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא לא ייתן לו כלום. אתה תהיה זריז במעשים שלך. הרמב״ם מבטיח במקום אחד, תקשיבו טוב. הוא מבטיח במקום אחד פרנסה לבן אדם, מבטיח לו פרנסה. מקום אחד שהרמב״ם מבטיח, והבטחה של הרמב״ם זו הבטחה, הרמב״ם לא מדבר דברים סתם. אם בן אדם קיבל על עצמו ללמוד תורה, ללמוד תורה כמו שבט לוי, למסור נפשו על התורה,
והשם הוא נחלתו, מה זה השם הוא נחלתו? אין לו כלום בחיים, מוותר על כל תענוגות העולם הזה, על רכבים מיוחדים, על בתים מיוחדים, על בגדים מיוחדים, על תערוכות, על כל מיני דברים שיש מקום אחר. והשקידה שלו והאהבה שלו זה רק לתורה הקדושה? אומר הרמב״ם, השם הוא נחלתו ויספק לו כל צורכו. למה? כי הוא עובד. כי הוא קם ולומד תורה. הקדוש ברוך הוא ייתן לך כל צורכך. כשהבן אדם אומר, אני לא משחק, הולך לעכשיו לוותר. אני לא משב בבית ואומר, בורא עולם, תעשה לי את העבודה, שלח לי את הפרנסה. אלא אני הולך ועובד. אומר לך הרמב״ם, אני אשלח לך את הפרנסה שלך. וזה דרך אגב הבטחה לכל העמלי תורה. קשה להגיע לעמל תורה, אבל זה לא בלתי אפשרי. מי שרוצה יגיע לזה. מי שרוצה יגיע לזה, אחים יקרים. אני אתן לכם כמה וכמה דוגמאות עכשיו. שכל השיעורים שנתתי פה, לעבוד על מידת הקינה, טוב עין, טוב עין. אני מבקש מכם, תיקחו את זה הביתה, קחו את זה ותבינו שאתם יכולים לשנות. להפוך את העיניים שלנו לטובות. אני מוסר שיעור, אני מספר לכם סיפורים אישיים, זה קצת לא נעים לי, אבל אני חושב שיש בזה תועלת. אני מוסר שיעור בפתח תקווה. פעם בשבועיים הרב יצחק פנגר מגיע לשם, שהשם ישמור אותו, שימשיך זכות את הרבים. בשיעור שלי מגיעים 40-50 איש. בשיעור שלו מגיעים 200. 200, לא יודע, 200, אבל הרבה. בלי הנהרה, לא סופרים. אין רב בעולם. אין רב בעולם. יכול להיות שיש רבנים שעבדו על המידות, אבל מה זאת אומרת? בטבע שלנו, שאתה יוצא משיעור של 50 איש ורואה רב אחר שיוצא בשיעור של 200 איש, שהוא לא מקנה. אין רב בעולם. אלא אם כן הוא עבד על המידות. ואתה לא חושב, זה לא משהו שאתה אומר, אני עכשיו מקנה בו, לא, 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 לא. זה משהו שעובר לך מראש מהר, צ'יק כזה. קינה, אתה מקנה. כולם מסתכלים עליי, כאילו, מה, אתה באמת מקנה? מי לא מקנה? שתבח שמו לעד. נראה אותך נוסע על אופניים, עכשיו אתה רואה את החבר שלך הזה שאין לו שכל בלירה, נוסע עכשיו על איזה מרצדס חדשה, עושה לך, היי, מה העניינים? וואלה, כזה, אני אופניים, למדתי, השקעתי בתואר שני, תואר שלישי, הוא הבסטה, יש לו בסטה בשוק, הוא חותם עם האצבע, אתם יודעים. הוא נכנס פעם לבנק, הוא חותם פעמיים, אמרו, למה פעמיים? הוא אומר, אחד שם, אחד שם משפחה. אז הבן אדם הזה, אתה מקנה, את רואה עכשיו אישה בלי עין הרע, זה חברה שלך, התחתנה בעל, בלי 1.80 מטר, קנה לבית, קנה לזה, ואת מסתובבת בסחירויות בבני ברק. עכשיו, דירות בבני ברק זה לא חדר וחצי. פעם היה חדר, חדר וחצי, היום יש חצי חדר. חצי חדר ממש כפשוטו. זה כמו שירותים, מקלחת, מטבח וזהו. לא, מיטה באמצע, זה הכל מה שיש. ואת לא תקני בחברה שלך שקנה לבעלה, הסתבך שמו 3-4 חדרים. מי לא מקנה? החיים שלנו רדופים בקינה. רדופים בקינה, בכסף, בחוכמה, הכל, גם בכולל. אתה רואה, חברו אותה, מתווכח איתו שעה. עכשיו הוא אומר לו, אתה צודק, אתה צודק, הוא צודק, לא, אני צודק, אתה צודק. עכשיו הם באים לרב, הרב אומר לו, אתה רואה, הרב אמר כמוני, או שני אומר, לא, הרב אמר כמוני. עכשיו הוא אומר, מה יש לכם? יאללה, תוותר, תגיד לו, אתה צודק וזהו. אפילו שהוא טעה, תגיד לו, אתה צודק, מה אכפת לך? אכפת לך? תגיד לו, אתה צודק. הוא לא מסוגל. מה, הוא יותר חכם ממני? يعني كيلو انت רוצה להגיד לי שהוא יותר חכם ממני אתה לא מסוגל למה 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 اخي מקרי اوكي אז עכשיו אני ברוך השם אגיד לכם את האמת حسيتي חשבון פשוט ערך איך שניתי את כל התמונה הרב פנגר שיהיה בריא מגיע לשיעור מרביץ 200 איש תורה אני יושב 50 איש יותר נוח 50 איש זה רגוע כזה יושב קצת בדיחות נעים כזה אפילו לפעמים מביאים לי בירה כזה אז אני מתחיל לדבר שטויות אז מפסיקים להביא לי בירה אני בירה אחת השתבר שמו מתחיל לטוס אבל בקיצור, אני עכשיו יושב, יושב, מסתכל על על הזה, ואומר, תראה, 200 בנים של בורא עולם עכשיו שומעים דברי תורה. יש פה יהודי יקר שעושה שמח לבורא עולם למעלה בשמיים, 200 יהודים יושבים ולומדים תורה. אני עכשיו צריך לרצת, לרוץ, להתחיל לרוץ, אם זה לא הייתי מתבייש, אני, לרקוד איתם. תודה רבה שבאתם, תודה רבה שבאתם. כשיש 200 אנשים שם, הוא עושה גם את העבודה שלי ושלכם. הוא מלמד תורה ל-200 יהודים בעם ישראל, נהפכתי להיות מעריף של השיעור שלו. זאת אומרת, אם עכשיו אני רואה בן אדם, אני אומר לו, תשמע, יש שיעור של הרב פנגר, לך לשיעור של הרב פנגר. הפכתי את העין שלי להיות עין טובה. לא שאני צדיק גדול, חלילה, אני רק מתכוון לומר, רציתי לשנות את העין הצרה. מה זה עין צרה? אתה רואה את הבן אדם השני מצליח ומצטמק לך הלב. עכשיו, אף אחד, אני יודע, לא נעים להגיד את זה, כולנו יש את זה. מטבח, אישה, השתבח שמו לעד,
היא נכרואה, עכשיו היא רואה את חברה שלה נכנסת? מה גבר מסתכל? אתה לא מסתכל על נעליים, אישה עכשיו בוחנת אותה, מכף רגל ועד ראש. נעליים, צבע נעליים, חצאית, זה, שוב, איזה מטפחת, מאיפה היא קנתה אותה? מה זה, איך אני לא עוסקתי את המטפחת הזאת? תללים, תללה, מהלך שלם. השתבח שמו שהיא קנתה מטפחת יותר יפה, וואלה, בורא עולם, תודה רבה שנתת לה כזאת מטפחת יפה. למה, אם היא שמחה, אתה שמח. אם אתה שמח, אני שמחה. שלמה המלך אומר, טוב עין, אוי ואורך, אחים יקרים, נותן לכם פה מיליארד דולר על היד. מיליארד דולר. תהיה טוב עין, יהיה לך ברכה כל החיים. אל תגיד, אני לא יכול. תרצה, תגיע לזה. אם אתם יוצאים מפה עכשיו ואומרים, אני רוצה לשנות העיניים שלי כי אני רוצה לקבל ברכה מעת השם יתברך. טוב עין זה טוב עין ששמח בהצלחה. יהודי יקר, אחים יקרים, להסתכל על כל יהודי באהבה גמורה. באהבה גמורה לאהוב כל יהודי. טוב עין זה להסתכל עליו. הצעירים פה, איך אפשר לא לאהוב אותם? במקום ללכת למועדונים, באים לשמוע דברי תורה, זה לא נשיקות? זה לא נשיקות? זה טוב עין, אחים יקרים. את רוצה להיות טובת עין? את רוצה שברכה תשרה עלייך? הוא יבורך, הוא יבורך. כסף, בריאות, מה זה ברכה? הכל. כסף, בריאות, ילדים טובים, בעל טוב, הכל. אתה רוצה? תרצה, תקבל. השם מבקש ממך רק דבר אחד. בבקשה, בני אהובי, רק תרצה, נשמה. מה זה תרצה? תחפש ספרים, אני כבר יעזור לך להבין. אני יעזור לך לעבוד. תשמע שיעורים שמדברים על זה. איך לשנות את הראייה שלנו. אני רק מדבר על דוגמה אחת. של קנאה, דיברתי על כעס. כל הנשים, כולה לא יוצא מן הכלל, ודאי גם הגברים, כולם לא יוצא מן הכלל. מידת הכעס, להוריד ווליום, להוריד ווליום, לא צעקות, לא חייבים לצעוק בבית. ילד, בואי נה. היא רוצה שהוא ילך למכולת. היא עומדת במטבח, צורחת, מנסרת את כל חלל הבית, כל מי שבדרך צריך לסבול. יוסי, בוא תלך למכולת. אתה מכיר את הפעם היה מהחלונות צועקים, בשיקונים. תעלה הביתה, מרוב הפחד, כל הילדים היו עולים הביתה. היא הייתה מרביצה כזאת, לא הייתה שתבח שמונה, הייתה, תעלה הביתה. כולם היו מפחד עולים, אולי זה אמא שלי בטעות, היו עולים הביתה. תורידו ווליום, את רוצה לקרוא לילד? לכי לחדר, תקראי לו. לכי לחדר, בני אהובי, בוא נשמה. תלך למכולת, בבקשה. איזה כיף, למה? זה בלתי אפשרי? זה אפשרי. השאלה אם אנחנו משקיעים. את תגידי אני לא יכולה. תגידי אני לא מספיק רוצה. תרצי, זה יצליח. להיות בעלי ביטחון בהשם יתברך, השתבח שמו לעד. תגידו, קורה לכם לפעמים שאתם מתרגשים מהקדוש ברוך הוא? מתרגשים יעני, כפרה עליו, אני לא אוהב אותו. לפעמים אני מרגיש זרמים במוח, אני חושב שאני כבר מתחיל להשתגע. באמת, לאהוב את הקדוש ברוך הוא, לאהוב אותו, אתם יודעים, איזה כיף לאהוב אותו. אני עכשיו מתרגש. אתה מתרגש מהאהבה להשם יתברך, ריבונו של עולם, יואו, כמה אתה טוב, כמה אתה גאון, כמה אתה חכם, כמה אתה עוזר, כמה נתת, כמה אתה נותן, כמה שטויות עשיתי בחיים וויתרת לי, שתחכת לי, ודחפת אותי קדימה ועזרת לי וכו', לחבק ולנשק יום-יום. כל אחד רוצה להגיע לזה, כל אחד צריך להגיע לאהוב את השם יתברך. זה מינימום של הכרת הטוב, מינימום. השאלה אם אתה רוצה, אתה רוצה להגיע לאמונה בהשם יתברך. היום אחים יקרים, בלי אמונה, בלי אמונה, תדעו לכם, לא צריך פסיכולוגים. כי פסיכולוג הוא יכול רק להגיד לך, תשמע, הכל יהיה בסדר, אבל בורא עולם אומר לך, אתה איתי, הכל יהיה בסדר. כמו שאמר דוד המלך עליו השלום, משמועה רעה, לא יירא נכון ליבו בטוח בהשם, לא מפחד משום דבר. כי נכון ליבו בטוח בהשם. אתה רוצה להיות מלא בביטחון בהשם? אתה רוצה להצליח? בבקשה, תרצה, תרדוף אחרי זה, אתה תקבל. זה לא ייקח לך לאט? לא. אני לא מבטיח לכם עבודה קלה. אבל תרצה את זה, אתה תשיג. אם רק תרצה. איך מייצרים רצון, אחים יקרים? איך מייצרים רצון? היה בן אדם, אשתו באה, נתתי הרצאה באיזשהו מקום. היא אומרת לי, הרב, בעלי, ממש לא בעלך, הוא לא בחור דתי. יש לו הרבה שאלות על הקדוש ברוך הוא. אין לו מי שיענה לו. היא דתייה, והיא רוצה שבעלה גם כן, יתחזק. נו, אמרתי לה, בבקשה, אני פה לשירותך, מה שתרצה. כל שאלה שיש לך תשאל. הוא פתאום אמר, לא, לא, הרב, אנחנו מחכים לנו למטה, ברח, צ'וצ'יק, ברח. כשהוא שואל שאלות את אשתו, הוא אומר, למה וזה, הוא לא באמת רוצה תשובות. הוא לא רוצה להתחזק, אז הוא זורק שאלות בחלל האוויר כדי לא להתחזק, כדי לא להתקרב לקדוש ברוך הוא. אבל אם הוא באמת היה רוצה, מה, הוא לא יודע את הטלפון? יש כל כך הרבה זה, אתה לא יכול להרים טלפון? אני אבוא אליו הביתה.
אני מוכן לבוא אליו הביתה. אם זה יהודי שעכשיו, רק יהודי שעכשיו באמת חפש את הקדוש ברוך הוא, אני אלך אליו הביתה. למה? כי זה בן עובד של הקדוש ברוך הוא. אתה, יהודה, כבר לא עובד. אתה מסע אותך כבר, אתה על הדרך. יש עוד אנשים שהם צריכים, הם עדיין רחוקים. מה אני רוצה להגיד לכם עכשיו? תקשיבו, אחים יקרים שלי. אני מקווה מאוד שבקצת זמן שהספקתי לדבר, הבנתם שהכל תלוי בכם. תרצו, תקבלו. לא תרצו, אף אחד אחר בעולם לא יוכל לעזור. אם רק תרצו, אם רק תרצו. איך אנחנו מייצרים רצון? איך אנחנו מייצרים רצון? אני לא יודע אם נסעתם פעם במחלקה ראשונה, במטוס. פעם אחת בחיים שלי נסעתי במחלקה ראשונה. כמובן שזה לא על חשבוני, לא... אין לי... כשהזמינו אותי פעם אחת, אז זה השיר אחד. רוצה שניתן שיעור בבית שלו. אז הוא שלח לי כרטיסים. אמר לי, מחלקה ראשונה, התקשרתי לה, אמרתי לו, חבל על הכסף, אני אדם פשוט, אני נוסע מחלקה רגילה. אמר לי, האורחים שלי, מחלקה ראשונה. לא התווכחתי הרבה, שלא התחרט. מחלקה ראשונה. אני לא יודע אם נסעתם בארצות הברית, זו טיסה ארוכה של 12 שעות. בארצות הברית זה המטוס עם כיסאות, ברוך השם, הישראלים, יש להם יכולת מדהימה לנצל את המיקום. זאת אומרת, אתה יושב בדיוק על השכן ממול. זאת אומרת, אין לך הרבה מקום לזוז, 12 שעות אתה יושב בערך בצורה הזו, מגישים לך את האוכל, המהדרין, בפלסטיקים כאלה, שאתה זה, ואז איזה חצי שעה, מוסיפים לך את הפלסטיק פה, אתה לא יכול לזוז. ואז הגעתי למחלקה ראשונה, כיסא, ככה, רחב. ארוחות, מלצרית, ככה, הדיילת מגישה לך הכל בצלחות כאלה עם מגש, עם סכינים כאלה, עם פרח מחכה לך ככה מלמעלה, מסתכל עליך. ואתה מסיים את האוכל, מגישה לך עד כינוח. ואחרי זה היא כמובן לוקחת לך את הצלחת, מיד שאתה מסמן עם היד, שיט, לוקחים לך את הצלחת, ואז אתה לוחץ על כפתור, וזה נפתח לך למיטה. ואז היא מגישה לך את השמיכה, ואז אתה הולך לישון לך. אחים יקרים, איפה אתם הייתם רוצים להיות? במחלקה שמה מאחורה בסרדינים, או מחלקה ראשונה? הייתם רוצים מחלקה ראשונה? אז אני אומר לכם, אחים יקרים, אתם היום חיים במחלקה של הסרדינים. אולי חלק מכם צדיקים כבר, אתם רוצים להגיע למחלקה ראשונה? יש לכם את הכלים להגיע למחלקה ראשונה בעולם הזה. אתם רוצים להיות מאושרים, נשמות טהורות שלי? יש לי בשבילכם את הספר, שיראה לכם איך להיות מאושרים בחיים שלכם. אתה רוצה לאהוב את אשתך? בא לי יהודי השבוע, אמר לי, הרב, אני רועד מפחד, איך אני אוהב את אשתי בעוד 10 שנים? היום יש לנו בלגן. מה, אני צריך לחיות איתה עוד 30-40 שנה, אני עוד לא יודע מה אני עושה עוד 10 שנים. אתה רוצה לאהוב את אשתך עוד 20 שנה? בת 70, להעריץ אותה? אני אתן לך את כל הכלים. לכל הכלים, לאהוב את אשתך אהבת אמת. כמובן, אישה גם לבעלה. אין לי צל של ספק בזה. יש לכם את כל הכלים בעולם. לסגשג ולהצליח. לפרוט ולהפרוט. אתם יודעים מה זה לפרוט ולהפרוט? שיהודה, לא רק שאתה תלמד, אתה תלמד אחרים. אחים יקרים, נשמות טהורות שלי, אפילו שאתה לא מאמין שאתה תוכל יום אחד לקום ולדבר ולחזק יהודי אחר, אתה תוכל להיות הפסיכולוג של כל החברים בשכונה. ולעזור לאחרים, אתה תוכל להיות מושלם במידות שלך. מפרגן לכל אדם ואדם, מחבק אנשים ברחוב. תופס בן אדם, מה נשמע אחי, אתה המתוק והנשמה? נשיקה. הלוואי שאני אגיע לזה, הלוואי שאני אגיע לזה שאני אתפוס אנשים ברחוב ויחבק אותם. אמנם בבני ברק כנראה שאני אקבל איזה פתאום... הלו, ווסי דוס, משטרה, מה קרה פה? לא, לא, סתם. אבל, אני אקפוץ אליו, אחבק אותה, תגיד משטרה, הכל, אני אוהב אותך. אני אוהב אותך. אתה רוצה להגיע למצב כזה שאתה אוהב כל יהודי בעם ישראל? לא שווה לנו, אחים יקרים, להגיע למעלה של להידבק בבורא עולם, שיוויתי השם לנגדי תמיד, כי מימיני בלמות לא רואה אף אחד ממטר. יוד כבב כמול העיניים. יוד כבב כמול העיניים, רק בורא עולם. לא שווה לכם להגיע למחלקה ראשונה? אני אומר לכם, בורא עולם ישמע, אתם תקבלו ממנו כאלה נשיקות.
של כסף, של לשמת התפילות שלך, הפה שלך יהיה פה קדוש שמדבר לקדוש ברוך הוא והקדוש ברוך הוא מקיים. אל תישאר במחלקה של הסרדינים. אתה רק תרצה ואתה תגיע. כל אחד ואחד מכם. קשה לי בישיבה, קשה לי בחינוך ילדים, קשה לי בצניעות, קשה לי עם חצאית ארוכה, לא קשה לך כלום. את לא מספיק רוצה. את תרצי, מחר את עושה את בית ספר לכולם. לכולם, כולל לי. כי אין דבר עומד בפני הרצון, ואתה רואה את זה אצל אנשים, אתה רואה את הכוח, את העוצמה. אחים יקרים, בורא עולם נתן לנו עולם מושלם. בראתי יצר הרע, בראתי לו תורה תבלין. בראתי לו תורה תבלין, זה לראות את כל העולם ורוד. משקפי שמש, הייתי בפלורידה, מישהו הביא לי משקפי שמש של איזה חברה, לא יודע, גוצ'י, שמה זה גוצ'י, $700. משהו כזה צבע, אתה רואה את העולם, הכל נראה לך בצבע כזה מדהים. הכל נראה יפה. בלי משקפיים אתה רואה את העולם יפה. כולם נראים לך יפים, כולם נראים לך מדהימים. לא שווה לכם נשמות טהורות שלי? בן אדם אומר לי, הרב, אתה נהנה מלימוד התורה. אני לא נהנה מלימוד התורה. אתה יודע למה אתה לא נהנה? כי אתה לא משקיע. אתה רוצה ליהנות מזה? אתה רוצה להרגיש גן עדן בעולם הזה? אני אומר לכם שלימוד התורה זה גן עדן בעולם הזה. גן עדן בעולם הזה, לשבת עכשיו אחד בלילה, שתיים בלילה, שקט מוחלט, לשבת בחדר הלימוד, כמובן מזגן דולק, שלוות נפש, זה גן עדן עלי אדמות. אתה לא רוצה שום דבר יותר מזה. אתה רוצה להגיע לדרגה כזו שאתה מתחבר לקודש בריחו, השתבח והתעלה שמו, שהלב שלך עם פרפרים של אהבה אליו. אתם יודעים מה זה פרפרים של אהבה? אתה מאוהב בקדוש ברוך הוא, ואתה רוצה רק את קרבתו, ואתה יודע שהוא אוהב אותך אהבת נצח. וגם כשאתה קשה לך, אתה לא עוזב אותו לעולם. זה, אחים יקרים, ההצעה שאני מציע לכם. אפשר להגיע לזה. למי שירצה, למי שישקיע. להגיע למחלקה ראשונה, מחלקה ראשונה עולה פי 7, פי 8 מכרטיס רגיל. זה עולה לך $1,500, ביזנס זה עולה 3, ומחלקה ראשונה 6. זה להוציא דולרים מהכיס, נכון, אבל אתה יושב מחלקה ראשונה. אתה יושב מחלקה ראשונה, נשמה. פרחים. אתה יודע מה זה לנסוע לארצות הברית ולישון על מיטה? אני מגיע לארצות הברית, הרגליים, הברידים ברגליים, האוזניים, כולי מפורק, פתאום אתה מגיע כמו קינג, שנה של 10 שעות, השתבח שמו לעד, היה קצת נחירות בזה, אבל גם זה נכנס לאמריקה, זה בסדר, זה בסדר גמור. יהודים יקרים, אתה משדרג את עצמך, אתה הופך מאופנוע 50 סמ"ק לאופנוע ארלי דיווידסון 700, לא יודע, 7,000 סמ"ק. אתה משדרג את עצמך להיות אדם טוב יותר, איך אתה לא רוצה להיות טוב יותר? יכול להיות שקשה לך עדיין, אתה נמצא במקום, אתה עדיין רחוק, זה בסדר, זה בסדר, אבל איך אתה לא רוצה? איך אתה לא אומר, בורא עולם, אני רוצה לא לכעוס בחיים שלי יותר, אני רוצה שאשתי עכשיו, מה שהיא לא תעשה, אני אעריץ אותה ואוהב אותה. ואני אתן לכם רק טיפ אחרון, אתה רוצה לאהוב את אשתך, תפתח את העיניים, תתחיל לאהוב אותה. רק תפתח את העיניים, אתה מגיע הבית, תפתח את העיניים, תראה מה היא עשתה בשבילך היום, מה היא עשתה לך עם הילדים, מה היא עושה לך ביום יום, אין מצב בעולם שאתה לא אוהב אותה, גם בגיל 70, גם בגיל 80, ולא משנה איך היא נראית. אתה תאהב אותה תמיד, ואותו דבר אישה לבעלה. לא משנה, תפתח את העיניים, תראה מה יש לך, דיברנו על זה שבוע שעבר. רק תסתכל, רק תתבונן, תראה כמה קיבלת, אתה תתחיל לאהוב, אתה תתחיל לאהוב. אתה רוצה לאהוב? בבקשה, קדימה, צא לדרך. הרבה דולרים תשקיע בדרך, נכון, יהיה לך קשה. גם בכל דבר, בכל דבר זה קשה. אם זה יהיה קל, סימן שזה לא חשוב. יהיה לכם קל, זה לא חשוב. זה בסדר, קושי זה בסדר. אחים יקרים, הכל בידיים שלכם. הכל בידיים שלך. אתה עכשיו בתחילת דרכי ה... התחלת להתקרב לקדוש ברוך הוא? אתה רק מניח תפילין? קשה לך עם שבת? אין בעיה. אתה רוצה, תפנה לעזרה, כל העולם יהיה מסביר. תבוא אליי, אני נעזור לך. נדאג לך לאירוחים בשבתות, נדאג לך לחברים, נדאג לך לשיעורי תורה. בוא נשמה תורה, תתקרב, אתה תצליח. לכל אדם בעולם, גם בפרנסה. תעשה צעד אחד קדימה. בורא עולם עשה 10 צעדים בשבילך. כי ההצלחה שלנו היא לא שלנו. ולכן אני אומר, תיקח לך דף עכשיו בסוף השיעור. באמת, תיקחו לכם דף, אחים יקרים. בוא נעשה את זה מעשי. ותרשמו בדף לאן אתם רוצים להגיע. מה זה המחלקה הראשונה שלכם? מה זה המחלקה הראשונה של כל אחד ואחד? אחד יגיד, אני רוצה להגיע לשלמות עם אשתי, ואני מבקש מכם, תכתבו את זה על הדף. בשר אחד, אהבה, כי זה תיקון המידות. גוף אחד, אהבה מושלמת, דבר ראשון. חינוך ילדים, יראת שמיים, אהבת השם יתברך, אמונה וביטחון, שמחה, שמחה בעבודת השם.
עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו ברננה. עבדו את השם בשמחה, במרץ, בשמחה, בכיף, בתענוג. תגיע לפרנסה, גם בצדקה, בכל דבר ודבר, אחים יקרים. בדרך שתרצו ללכת, הקדוש ברוך הוא יוליך אתכם, הוא ייקח אתכם יד ביד. יש לי הרבה דברים לספר לכם על מה שאני עברתי בחיים שלי. דברים שהיו נראים לי בלתי הגיוניים, בלתי סבירים, בלתי סבירים. כולל המקום שאתם יושבים בו עכשיו. המקום שאתם יושבים בו עכשיו הוא בגדר נס, אין לי מושג איך זה קרה. כל התהליך, סיפרתי לכם אותו כבר כמה פעמים. היה לי רק דבר אחד, היה לי רצון. ברור עולם כבר סידר את כל העניינים. אתם יכולים להגיע למה שתרצו בחיים שלכם. רק תרצו. ואל תשכחו, בורא עולם אוהב אתכם. גם אם ההורים לא נתנו לכם הרבה אהבה. אני אומר את זה לאנשים. אבא שלי לא אוהב אותי. אמא שלי לא אהבה אותי. היא לא עשתה לי מספיק. נכון. בורא עולם אבל אוהב אותך. אל תפחד, יש לך גב. איך אמר לי פעם אחד? יש לו אבא, מיליונר. הוא אומר, אני הייתי צוחק על כל השוטרים. אבא שלו אמר לו, שים יד בכיס אחד, יש לך פה מיליון דולר. יש לך פה מיליון דולר. יש לך פה. אני נותן לך, בכל כיס פני מיליון. צא לדרך, אני מאחריך. הוא עושה טעות עם הבן, כי הוא כבר הגזים עם הביטחון העצמו. היה רואה שוטר, מצפצף עליו, אומר לו, אני מצפצף עליך וזה. שוטר מתעצבן, לוקח אותו למעצר, מרים טלפון לאבא שלו, אבא שלו תלמד טלפון למפקד המשטרה, 5 דקות משחררים אותו. הוא קלקל את הילד. אומר לו, יש לך מיליון דולר בכיס הזה, ויש לך מיליון דולר בכיס הזה. רבותיי, יש לכם את בורא עולם אחריכם. יקום הגבר שיגיד, אני לא אצליח. אם בורא עולם אחריך, אין מצב שלא תצליח. בוא נצא לדרך, והשם יתברך הרעיף עליכם הרבה אהבה, ששון ושמחה. ולא לשכוח, אחים יקרים. המקום כבר צר מלהכיל. תעזרו לנו להקים את הבניין. כל אחד בהוראות קבע, בתרומות. מה שתוכלו לעזור, השם יתברך יחזיר לכם מידו. המקום הזה קודש להשם באמת. לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא. לומדים פה 90 אברכים כמעט. יום-יום, ברוך השם, שיעורים כל יום. יש גם ספרים, מי שרוצה בחוץ, יש פה דיסקים לחלוקה. גם זה חלק מאהבת השם. לקחת דיסקים, זה באמת משפיע על משפחות. מי שלא שמע, כדאי לשמוע את זה עוד פעם כדי להתחזק. השם יתברך ייתן לכם מידו המלאה, הרחבה, שירה והפתוחה, תפילת ערבית. רבי חנניה בן עקשיא אומר,